בהרצאת הפתיחה, בעצם המטרה שהצבתי לעצמי זה בעיקר להגיד שחדשנות וציבורית אלה שתי מילים שהן לא בהכרח סותרות, והן יכולות להתקיים באותו משפט, ולהצביע על כמה מגמות שקורות גם פנימה וגם החוצה. כהתחלה של השיחה שלנו אני רוצה למפות כמה חסמים מרכזיים, זה לא רשימה סגורה, ובוודאי שלכל אחד ואחד מהם יש סייגים. אבל נתחיל אולי משהו טכני, קשה למדוד. ממשלות יודעות להגדיר מה התקציב, הן יודעות להגדיר מה המשימות בתוכנית העבודה, ואז לבדוק כל רבעון האם עמדת ביעד. בשום שלב אף אחד לא מודד ולא מעודד יצירה של חדשנות. למעשה שימור של המערכת, אם כבר, אז מקבל ניקוד וכל מיני בונוסים, דוגמת שכר עידוד, שאם אתה עושה משהו בצורה יעילה ומהירה יותר, אבל לאו דווקא חדשנית. חסמים מבניים, חשוב לזכור שהשירות הציבורי והממשלה בפרט, יש לה הרבה שומרי סף שהם שם לא בכדי, זאת אומרת התפקיד שלהם באמת להגן על השוויון ועל ערכים של שוויון הזדמנויות ועל גישה התופעה הציבורית, אבל המבנים הם מאוד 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 קשיחים, ולצורך העניין אין תקציב מדינה מאז 2018, וזה אומר שכמעט על כל הוצאה של שקל 90 במדינה, כרגע צריך לעבור ועדת חריגים של החשכ"ל, של החשב הכללי. אז אני קצת מקצינה, אבל באמת המבנים האלה מצד אחד נועדו להגן ולעזור להתמודד, מצד שני הם באמת חוסמים במובנים מסוימים לבוא עם רעיונות מהפכניים. הממשלה כממשלה היא בעצם ספק יחיד, ובהקשר הזה קשה מאוד לייצר פיילוטים. יש כל מיני פתרונות סביב זה, אבל באמת חלק מהמחויבות שאם אני עכשיו כמדינה מיישמת איזושהי מדיניות חינוך, אני חייבת ליישם את המדיניות חינוך הזאת כלפי כל התלמידים, בכל בתי הספר, בכל הרשויות המקומיות. תרבות כיבוי שריפות ותגובתיות ולאו דווקא יוזמה וחשיבה מחוץ לקופסה, זה כמובן הכללה וכמובן שיש יוצאים מהכלל, אבל זה נראה לי משהו שהוא ישראלי קלאסי, של אנחנו מגיבים למה שצריך עכשיו, אם יש לי כרגע הצעת מחליטים שאולי עוברת או לא עוברת, או תקציב המדינה שכמעט עבר אתמול ב-11 בלילה ואולי בסוף היום בבוקר, אז כל הדבר הזה אנחנו בעצם מגיבים לעכשיו ולא איזושהי תוכנית ארוכת טווח. וחסם אחרון שאני רוצה להזכיר זה בעצם היעדר מערכת לשיתוף במידע ובגישות. בעצם עובדים בסיילואים די נפרדים של מערכות, זאת אומרת מערכת הרווחה היא עצמאית ממערכת הבריאות, שהיא עצמאית ממערכת התשתיות, שהיא עצמאית ממערכת הכלכלה, שוב גם זה כמובן בהכללה, אבל בעצם עצם היעדר השיח והלמידה המשותפת ויצירת ה-case study של מה עובד ומה לא עובד, מקשים מאוד על הטמעה של חדשנות ציבורית. אז כל מה שסיפרתי לכם עד עכשיו הוא קצת מבאס ובאמת מקשה, והרבה יותר מגיש שזה שירות חדש. ולמה כל זה מעניין? קצת דוגמאות מהעולם, דוגמאות שהן ספורדיות והן פשוט טיפה לגרות לנו את התיאבון. אז דווקא בתקופה של הקורונה, צ'כיה הצליחה להעביר חקיקה מאוד מאוד משמעותית, שבעצם מייצרת מערכת בריאות אחידה מבחינת מערכות המידע הקיימות. אתה יכול גם להיות בבית חולים וגם בקופת חולים וגם בית מרקחת, הם בעצם משלימים מעגל שלם של מסע לקוח, ובן אדם אחד שהוא מטופל, אם הוא צריך לעבור בכל שלושת האינסטנציות האלה, הוא לא צריך כל פעם להטיס את הטפסים שלו ולבוא עם טופס 17 ולהתחיל להדגיש אותו, ואז מקלידים מחדש את המספר תעודת זהות שלו וכל הדברים האלה שאנחנו בדרך כלל נורא ממורמרים עליהם. אז הנה צ'כיה הצליחה לעשות משהו שהוא בעצם מאחד את כל המידע הזה והוא עובר איתך פשוט באופן אוטומטי. עוד יוזמה שהיא יחסית עדכנית מגיעה אלינו מאוסטריה, שבעידן של הסגר, בשיא הסגר אי שם באפריל, הכריזה על טרנספורמציה דיגיטלית של עסקים קטנים. אממה, בעצם יש פה איזושהי שותפות בין מגזרית, שאוסטריה כמדינה, הממשלה, מימנה את השירותים האלה עבור עסקים הקטנים והבינוניים, אבל מי שעשה את ההכשרות האלה, מי שעשה את ההטמעות האלה, זה חברות גדולות בתחום של טרנספורמציה דיגיטלית. זאת אומרת, בעצם התמיכה הייתה חד פעמית, אבל היא סייעה גם לעסקים קטנים, גם למכולת או לפלאפייה המקומית, אבל גם בעצם לסוכן השינוי הייעוץ הדיגיטלי, או מי שעושה לו את הפרסומות ואת עמוד הפייסבוק בבת אחת. ודוגמה שלישית מהעולם שאני הבאתי היא דוגמה של קנדה, שהיא באמת, חייב להגיד, שנות אור בהרבה מאוד תפיסות של חדשנות ציבורית מהרבה מדינות אחרות. קנדה גם במהלך הקורונה הקימה פורטל ניוד עובדים, זה יושב בכלל על תפיסה קיימת בקנדה של סוכן חופשי,
של בעצם אפשר לעבור ממשרד הרווחה למשרד התשתיות, לרשות החשמל, לרשות המים, לנציבות שירות המדינה וכל סביב בעולם. אנחנו לא נעבור פה דוגמה, בכל זאת יש לי רק רבע שעה, אבל אני אזרוק כמה דוגמאות פה של EasyVote שאתם רואים פה בפינה השמאלית למעלה. זה פלטפורמה שמושתתת על SAS, שבעצם לניהול ופיקוח על בחירות ברשויות מקומיות. פורנסיק לוג'יק היא בעצם מערכת שפותחה לטיוב וניתוח דאטה פלילי, היא מושתתת AI ומאפשרת לייצר כל מיני חיזויים וגם הסתכלות קדימה ולא רק ניתוח של מאגר קיים. משהו ששווה להזכיר זה Sidewalk Labs, זה בעצם פרויקט מבית היוצר של גוגל, שבכלל מסתכל על פיתוח אורבני לעיר של העתיד, מתוך איזושהי תפיסה של מה זה עיר חכמה, ואיך היא צריכה להיות, ואיך המדרכה יודעת לדבר עם הכביש, שיודע לדבר עם הרמזור, שיודע לדבר עם מערכת החינוך וכיוצא בזה, וגם Insights, או בעברית תובנות, גאווה ישראלית מקומית שלנו, שבעצם מאפשרת ניתוח ממצאים בהליכי שיתוף ציבור והיוועצות משותפת, איכשהו לגבש את זה לכדי תובנות קונקרטיות, וכל אלה הם חברות פרטיות שבעצם מייצרות חדשנות ציבורית בהקשר של חדשנות פתוחה לממשלה. נהדר, אז בעצם כל מה שצריך זה לייצר התקשרות, לא? כן, אבל, ותכף נרוץ כאילו מהר על כמה אבלים, כי אני באמת לא רוצה עכשיו לעשות פה איזה שיעור לחוק חובת המכרזים, קצת ניסיון להסתכל דווקא פנימה, זאת חדשנות שהיא פנימית שמנסה להסתכל החוצה. זה פורטל שעדיין לא יצא לאוויר העולם, אבל זירת החדשנות הממשלתית של מנהל הרכש אמורה בעצם להביא לשיח או לאינטראקציה בין הרוכשים, עיין הערך משרדי הממשלה, לבין נותני השירות, הספקים, הסטארט-אפים, לא דווקא הסטארט-אפים, אולי גם הארגונים הגדולים. לפני שיוצא מכרז, לפני שיש קול קורא, או לפני שיש משהו שהוא מאוד מאוד קונקרטי כבר ומחייב, רגע לבדוק בכלל מה פול הפתרונות הקיימים במשק, אולי יש מוצר מודף, אולי צריך לפתח משהו מיוחד, אבל רגע איזושהי זירה שמאפשרת שנייה לדייק את הצרכים של הממשלה וככה להטמיע גם חדשנות. וכמו שאמרתי, זה בעצם מוביל אותנו לחלק השני, כמו שהשקף דיבר על הזדמנות לא מממשת גם פנימה וגם החוצה, אז כמה נקודות ובאמת ברמה של טעימות ממש של ממשלתית מדוברת, כמה תהליכים שקורים במשרדי הממשלה בשנים, חודשים האחרונים, ששווה להכיר אותם, ששווה רגע להסתכל עליהם. פורטל מנהל הרכש, אז קודם כל ריכוז כל המכרזים, הקולות הקוראים, מבחני התמיכה, זאת אומרת כל ההתקשרות של המדינה, נכון שהמשרדים בסוף מפרסמים את זה, אבל יש פה איזשהו מקום שמאפשר לשחקנים מבחוץ רגע להבין מה כרגע הצרכים של המדינה, איפה היא מחפשת פתרונות, איפה היא מחפשת לרכוש, איפה היא קוראת בעצם להציע הצעות, וזה משהו שהוא בהחלט שמיש. שווה להכיר חיה יחסית חדשה של כמה שנים, שנקראת מכרז אתגר, שהיא הופכת את הקערה על פיה, שאומרת במקום להגיד בצורה מאוד מאוד ספציפית ומאוד מאוד מדויקת מה אני צריך, מערכת שתעשה לי א', ב', ג', ד', ה', אני אגיד מה הבעיה שלי, מה נקודת הכאב, מה אני לא מצליח לעשות, ואולי מתוך האתגר יבואו לי הצעות או פתרונות שאני לא חשבתי עליהם בכלל, והם יכולים לבוא ולסייע לי לפתור. ריטה, יש לך עוד 2 דקות. מעולה, אני חותרת לקראת סיכום, אז תודה. קהילות חדשנות, ישנן כמה וכמה קהילות שבעצם גם ממשלת ישראל הבינה שאקוסיסטם זה שם המשחק, משרד הכלכלה מוביל כרגע מכרז ל-12 קהילות חדשות, חלקן קיימות, לצורך העניין המכון הישראלי לחדשנות קיים כבר הרבה שנים, ויש שם את קהילת אקומושן ואתק, הם קהילות מבוססות, אבל שבכלל מנסה להפגיש בין הספקים לצרכנים, לאינטגרטורים, לרגולטורים, לכל האנשים האלה שמתעסקים בחדשנות בסקטור מסוים, בין אם זה הפיננסי, בין אם זה החינוך או מה שזה לא יהיה, שווה לחפש קהילות חדשנות בתחום שלכם, ואם כבר קהילות חדשנות, טוב, זה אחר כך יגיע לי, אז עוד כלי ששווה רגע להכיר זה ארגז חול רגולטורי, זה שהיא סוג של מעבדה ניסויית שאומרת, זה התחיל בעולם הפיננסי, זה יתקדם אחר כך גם לבריאות דיגיטלית, וכרגע קורה גם איזה משהו באנרגיה, שבעצם הרגולטור אומר, אני מייצר איזשהו שדה מאוד מאוד מוגבל, שבו אפשר לשחק עם כל מיני דברים, עם נתונים ועם רגולציה יחסית פתוחה, לפני
שאני משית את החקיקה הזאת או את התקנות האלה על כל המשק ועל כל הסקטור הזה. ואם דיברנו על קהילות חדשנות, אז שווה לדבר גם על מנהלי חדשנות, שזה גם מגמה יחסית חדשה שקורית גם בממשלה וגם בשלטון המקומי. בהקשר של השלטון המקומי, משרד הפנים מתקשר גם עם קרן בלומברג העולמית ועם מרכז פרס לשלום וחדשנות, ויצר בעצם תוכנית הכשרה למנהלי חדשנות ברשויות. ומה בסוף? ואני מרגישה שאני ככה רצה ב-120 קמ"ש, סליחה, וכל מי שירצה הרחבות והסברים נוספים, כמובן שאני תמיד מוזמן. אנשים הם אנשים, וזה לא משנה אם הם בממשלה, או אם לא, זה לא משנה אם הם בסקטור החברתי, וזה לא משנה אם הם בסקטור העסקי. בסוף חדשנות מתחילה ונגמרת באנשים עם רצון ועם דרייב. תזמון, להבין את לוח השנה הממשלתי ואת שלב ההתפתחות גם של הסטארט-אפ וגם של הממשלה. ספציפית עכשיו, אנחנו בעצם בלי תקציב מדינה מ-2018, אני חושבת שזה מקרה חסר תקדים בעבודת הממשלה, ולכן רגע חשוב להבין את הניואנסים, מתי משתחררים כספים, מתי מאושרים כספים, ומה החסמים שמובילים לשם. ונקודה האחרונה, אקוסיסטם. באמת, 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 אקוסיסטם ולא אגוסיסטם, כי הממשלה לא יכולה להטמיע חדשנות לבד לגמרי. גם התעשייה וגם עם כל הקטר והסטארט-אפ ניישן וכלל הסיסמאות שקיימות לא יכולות לחלוטין לבד, ורק נקודת המפגש והשיתוף פעולה ביניהם יכולים להביא לתוצאה של חדשנות בממשלה. אז אני הייתי ריטה גולדשטיין גלפרין, תודה רבה, כמובן מוזמנים לקרוא ולהתעדכן עוד על התפתחויות בהקשר של חדשנות ציבורית.